יאללה בואו נשכים עם הקבוצה. אז זו הסיבה. הייתה סופר הייתה, בגלל זה. לא משנה. מה זה לא? כל משנה שלך? קאמל. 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 צבי. צבי? צבי. פעם ראשונה שאתה שומע את השם הזה. לא, צבי, נעים מאוד. The battery went dead unbeknownst to me, so I had to switch it. Hence the gap. יש לו מידע, אבל. יש לו מידע. שאתם מתחילים בסמך עם מר בינון וקוראים לו ינון. אני צריך להגיד ספציפי, מה כזה רוצה לשמוע עבודות? חסר לו קצת כיתה א', אבל מכיתה ב' והלאה הוא בסדר. אבל כיתה א' והחלש אצלו. אני גר עכשיו... את יודעת למה זה? אתמול הייתי בשיעור בבית הכרם, שהרב שם אמר בין 5 למקרא, כן? אותי לא לימדו כשהייתי קטן איך לקרוא. הגעתי לכיתה א', לימדו אותי, גם, אני יודע מה זה. אותי לא לימדו איזה. הגעתי בגיל 5, לימדו אותי כיתה א' ביום אחד. היום מה מלמדים? ואחרי, כשמגיעים לכיתה א' אז הם לומדים שלום כיתה א'. אין פה, כאילו הילדים לא אפויים מספיק. אל תדאג. בוא, לכבוד בוא נתקדם לשם למדרגות. אנחנו עם הקבוצה, אם הקבוצה עולה אנחנו עולים עם הקבוצה. אז נגיע למרב הגבול שאפשר. כמו שראיתי אחד הסרטונים שאפשר, חלק מהקבוצה פה ושניים שם. בוא, אין לחץ, הרי למה שהשוטרים יתנגדו? למה? שנייה. בואו נתקדם לשם. השתיקה של הקורבנות העיקריים. שנייה, כבוד הרב, יש חבר'ה שרוצים לעלות למעלה? יש חבר'ה שרוצים לעלות למעלה וחבר'ה שרוצים להישאר פה? אנחנו מקצרים. לא, למה? יש זמן. אם הרב רוצה שנתקדם... אתה רוצה להתקדם? בבקשה, אני בא רק 3 פעמים בשנה לכאן. בבקשה. אחרי שהרב יסיים. אנחנו רוצים לשמוע ואז. אוקיי, נשמע קודם. קודם נשמע. לפי הרדב"ז אפשר לעלות בעליות. אנחנו רואים פה בתים קטנים, שזה נקרא עליות. לפי הרדב"ז אפשר לעלות בעליות, וזה עדיין רחוק מהמקדש, כך שזה בסדר. מה שכן, כאן בצפון הייתה שליטת הקורבנות, קודשי קודשים, בעיקר, כאן גם הייתה לשכת הגזית של אנשי הסנהדרין, 71 חברי הסנהדרין ישבו כאן במקום הזה, ולכל זה אנחנו מחכים להיכנס מהמקומות שמעלות, ויעלה ויתקדם. אוקיי. בואו נתקדם. עד העליות כפי שעברנו לפי הרדב"ז. Thank goodness we can do it. We are approaching the high plateau from the north. ברוך ידע whether we can do this. למה קליק? מה? מה נשמע? הכל בסדר? כן, אני מקליט בשביל הקבוצה שלי. נטלע לזה כבר. אפשר להיכנס בכניסות האלה ולעלות לעליות. עד המדרגה, בסדר? אני הולך לפי ההלכה, לפי השיטה שלי ביהדות מותר לי לעלות קצת טוב יותר. לא, עד המדרגה. אתה הולך עכשיו לפי שאנחנו מקליטים. איפה אתה נמצא? אתה נמצא עם הקבוצה. אז לפחות 2 מדרגות.
גבר, לא, זה לא עושה ויכוח עכשיו, המדרגה, לפי נוהל, זה הנוהל. אין בעיה בטיחותית, נו. אני בחייך. איפה לוטטי, איפה? לוטטי, אפשר לעמוד דקה אחת בפינה, לפי השיטה שלי בהלכה מותר לי. לפי מה? לפי השיטה שלי ביהדות מותר לי. לפי השיטה שלך ביהדות כן. מותר לך? אז למה אני נענש בגלל כל האחרים? למה אתה נענש? ביקשת לעלות, הנה עלית. לא, אני מדבר על הפינה שם. אז זה העונש שלי. זה העונש שאתה מונע ממנו. עונש? למה? כי אתה מונע ממנו. למה אסור לי? אם אני לא מנסה לברוח לקבוצה ולא לך, אז מה קורה? חבר'ה, מתקדמים. חבר'ה, מתקדמים. חבר'ה, שומעים אותי? גבר, עושה לי תמונה. בסדר, תעשו תמונה מתקדמים. I cannot advance further. Sorry. ילדים ממשיכים. איפה אתה עכשיו בחטיבה? איפה אתה מתקרב? עד איפה אתה מתקרב? אני עולה לרמה המוגבלת מבחינתי. עד הסוף? אני עולה לרמה המוגבלת, אתה יודע מה זה עד הסוף. עד אבן השתייה מבחינתי. אתה נכנס בפנים? אם אפשר היה. למה? כי אני לא שם על ההגבלות של המשנה ועד הרמב"ם ועד בכלל. קראי. קראי. לא, בערך, אבל משהו. מה זה? זה ציצית. זאת ציצית. למה? למה אי אפשר, יש עליות שהולכים רצוף מהחלק הזה? חלק מהקבוצה לא רוצים להיות... אוי, זה... חלק מהקבוצה לא רוצים להיות... במצב הנוכחי אין סיכום ביטחוני זה לא קשור לביטחון, זה לא קשור. יש פה רב, הוא לא רוצה להיות קרוב. רב הוא אלוהים, אני מבין. רשום בתורה שאסור יותר... אני לא רוצה לשמוע את זה, את הבולשיט הזה. התורה? לא מעניין אותי, התורה לא אומרת מה שאתה אומר, התורה אומרת מה שאני אומר. אני מפרש אותה נכון יותר. איזה ארבעת המינים לקחת בסוכות? איזה ארבעת המינים לקחת בסוכות? לא הבנתי. ארבעת המינים לקחת בסוכות? למה בספר נחמיה עזרא זה אחרת ממה שאתה עושה? ואתה אומר שהתורה שבעל פה הייתה קיימת עוד בימי נחמיה, אבל נחמיה לא מסכים איתך. אין אתרוג למשל. אין אתרוג. לא מחזיקים ביד גם כן. ברגע שהם נכנסו, כולם הגיעו לירדן מסיני את המקום. ערימות ענקיות של פגזים, חזרים חדשים שיוציאו אותם מהמתקנים. זה
המקום מתרוקן, למעשה הר הבית עצמו נכנס כמו בלי ירייה, וכאן נכנסו הרבנים הראשיים, הרב אונטרמן זצ"ל, הרב ניסים זצ"ל, והם נכנסו לפה גם הנזיר, זכר צדיק לברכה, הרב צבי יהודה, נכנסו בג'יפ, ונסע, אמרו לסעתו, הר הבית לא נוסעים בג'יפים, ירדו מהג'יפ, עברו ברגל, כל הדרך שאנחנו הלכנו, שאלו אותם, מה עשיתם? נכנסנו להר, יצאנו חיבור, בן 80, לא יכול לקרוא אחרי שהצבא והקמה, כל יהודי שנכנס לפה, שקיבלו תלותה, וזה מה שאנחנו צריכים לעשות. בין השאר, מצוות לקיים מצוות כיבוש, בעצם הנוכחות שלנו במקום הזה. אבל אני לא אישה יהודים, אני זוכר בעלות, אני אוהב להיות קצין הקל. بس كنا بيعربون بعدين لابوه في الشغل صفر رزيل אנחנו ממשיכים. פה זה אגב שער הרחמים, מה שאנחנו רואים פה. זה אומנם מבנה מאוחר 500 שנה לאחר החורבן, אבל יהודים התפללו מאחורי המבנה הזה, מול שער הרחמים, מה שרצו להתפלל ממזרח למערב. אנחנו עוד מעט נראה את שער המזרח שמכוון כנגד בית קודשי הקודשים, ששם התפילות מתקבלות. הרב, אז למה לא התפללו נגד שער המזרח? הם לא ידעו את הכיוון בדיוק. הרב, רואים שם שקע בחומה. רואים שם הבדל בחומה. סליחה? רואים הבדל בחומה בחוץ. הם ראו את השערים והבינו את השערים, הם חשבו שזה שערים. שערים מתקופת שלמה המלך. יאללה משי, אנחנו ממשיכים להגיד, חבר'ה. יאללה משי. אברהם, נשאר לידי. בבקשה חבר'ה, ממשיכים. ברוך יהיה לעולם ולעולמי עולמים. גמיל, מה אתכם? ממשיכים.
הם ישפרו את הראש שם. ברוך יראה, אשר השם הכל תחם. חבר'ה, בוקר טוב. ממשיכים את הטירוף שלנו, בבקשה. עוד אחד כי ניתן יהיה להיווי תהילי לשמוע. תמתין אצלך, אני אקח אותה בהמשך. הייתי גם באמצע יותר מזה לא שיש להם הרבה, אבל לפחות שיש הם מעבדים. לא באמת ככה. מה שאני אגיד? יש פה את הרב אריה, למה אני צריכה להגיד? תמיד יש לי מה להגיד. לא הבנתי מה... לא, אבל אני אומר... אמרתי לו טוב, שומעים דרשה פה, נכון? בוא, בוא. למה לא נשארים פה? אתה לא אוהב שמבלבלים לך את הסדר שאתה רגיל, לא, אני דווקא מעריך את זה, כמה שיותר זמן בהר הבית. אבל אולי אני אלמד משהו חדש. בשביל הקדושה. בשביל הקדושה, שאני אלמד משהו חדש. אתה רוצה לדעת מה קורה, להיות זה, נכון? למה להזדרז? בשביל מה? למה להזדרז? אני אגיד לך, הנה, זה משהו. בבקשה. צריך לנוע. צריך לשנות. תחליפי כוח. מה? השמרים קופאים כשעושים את אותו דבר כל הזמן. לא. לשנות קצת. זה לא יהיה אנרציה, אל תדאגי. נציין את מקודש, כאן במקום הזה אנחנו גם יושבים לזכר החתים היו פתוחים בהר הבית, הלל, השם יקום דמם. לפני 80 הצרכנים ששחררו את ירושלים, השם יקום דמם. נמשיך טוב. لصالح حالهم بطولة البوم مع الحجام هم 16 معك مش فيش عندهم عنوان مكبر ولا هو كودك ما شفت حمله انه هو جايب فيها بالبلد ספר הפרה של שחיטת הפרה היו עושים מימון כנגד כל שערי המזרח, שזה מקובל כנגד קודשי הקודשים. אנחנו עומדים כאן במקום הזה. It's the eastern part. זהו. כן. יש שאלה, אפשר לשמוע עד הסוף את השאלה שלי? מה יקרה אם נתקדם רק עד הקצה שם? אסור. מה יקרה? בלי לגעת בשום דבר. ואם אנחנו עומדים ובלי לגעת בשום דבר, מה יקרה? עוד אחד? זה בסדר? למה לא? לא, זה לא בסדר. אני לא...
זה לא בסדר, שאי אפשר להתקדם עד הקצה. בסדר, אנחנו יודעים עד איפה אפשר להתקדם. אה? בסדר? לא, אני עניתי לשאלה שלך. תענה לו את השוטרים וזהו, לא צריך כל עניתי פעם לשאלה- שאנחנו רוצים ויכוח מיותר. לא, זהו. עניתי לשאלה תודה שלך. הבנת? שתנו אותי תמונה שנייה אחת רק עם האח. שיהיה מין קריאת ים סוף. This is the further I could get from the east. בוא, בוא לצאת. אהב. هنا خلاص بس الحمد لله أزرق هاي سمعت الضلوع على التصور سيعلق عليها بهنا خلاص هاي عالدرجة هي למה הייתה פה אבן? למה סלע? למה סילקתם אותו? הוא חדש, אנחנו חדשים. זה היה בסוף ינואר השנה, שסילקו את הסלע. אם תראו תמונות מהשנים הקודמות, אפילו עד ינואר השנה, תראו שהיה פה סלע. ממשיכים. אנחנו מהנקודה הגבוהה בדרך אליך. מה אתה מצלם כל הזמן? אני חייבת להבין מה אתה מצלם. בשביל מה? זה צריך לכנס ישיבה לדון בזה. אתה מתפלל דרך המצלמה, אני חושבת. נראה לי, אתה מתפלל דרך המצלמה. יש לך פה תפילה. אני לא מבינה, כאילו. יש לך פה תפילה, בטוח. יש לך תפילה בפילמים. זה רק בכתוביות, זה רק בכתוביות. על הפילם? על הפילמים? גם על הפילם. גם על הפילם וגם על הנגטיב. התשליל. התפילה של הנגטיב? טוב, תשליל זה משמע טוב יותר. אני אומר לך, אתה מתפלל משם. חייב להיות. חייב. אחרת למה יש אתה לך מסתובב אנטנות שם, ומשם אתה משדר תפילות. בטוח. אלי, אתה פעיל שלי רמים? סתם שאלה, אתה פעיל שלי רמים? מה פתאום? נראה לך שאני מתחזו למישהו שומר מצוות לפי המקרא? למה? הם כולם שומרים מצוות מרמים. הם חתרנים והם לא יודעים להתחזות. הם מתחזים, כשניסו להתחזות למתנחל, בדף של ארדון סגל, אחד מהם ניסה להתחזות למתנחל, ואמרתי לו, אתה מתחזה מסוג חטא. המנכ"לית שלי רמים. אבל למה אתה חושב שאולי המנכ"לית שלך? אני לא יודעת. למה אתה חושב שאתה הצלחת להתחפש? לא, אני חושב שאת... מכיר את המנכ"לית שלי רמים? אני חושב שאת פעילת שמאל. משפחה שלי. לא, לא אני פעילת שמאל, זה ידוע, אתה לא היחיד שחושב ככה. אתה לא... תסתכל בדף של ארדון סגל. נו, מה? אז מה? למה? אבל רגע, למה אתה חושב שאתה כן נראה... אחד ששומר תורה ומצוות? כי אתה לא רוצה להכיר בזה, אז הוא כבר אומר שאני שומר תורה. לא, הבנתי, רגע, דבר ראשון אתה קראי? בערך. אז מה שיש לך להגיד, תשמור את זה במקום אחר. מה? אם יש לך משהו שלילי להגיד, אל תגיד אותו, כי אני גם יכול לתקוף נגד.
אני לא בא... סליחה, רגע, זה היה חיים אלבוים, אין לו אף פעם משהו שלילי להגיד, ואתה צריך לדעת את זה כשאתה מדבר איתו. שאלתי תעשה שאלה. שיעורי בית. סתם שאלתי, לא באמת אכפת לי. כאילו, אכפת לי, אבל... אבל גם הוא שמאלני. יש הרבה ש... אבל גם לא כל כך. מה, באמת? אתה קראי כאילו? קראי? לא. מתי פסח יש שלך? דברים שאני לא מסכים איתם מתי בהם. היה לך פסח? יומיים אחרי שלכם. זה אומר פער של יומיים בלוח. שתי אוזניים. רגע, אז למה שוחטים השחורים? כי רמב"ם היה, לא בגלל רמב"ם, אבל רמב"ם גם הסכים עם זה שאפשר, החלק של הלא תכלת יכול להיות עם החלק בצבע של הבגד. למה לא רק תכלת אבל? לא, חייב תכלת, בכל מקרה. נו, למה לא רק תכלת? לנו היה ביום חמישי, היה לך פסח זה היגיון. שנייה, רגע. היה לך פסח יום חמישי? לא אמור להיות לכם ביום ראשון? השביעי עצרת הסתיים ביום ד'. זאת אומרת ביום ד' עד הערב. מה? כן. לא אמרתי. שביעי עצרת הסתיים ביום ד'. ליל הסדר מתי היה? שלנו היה בין שני לשלישי. יום ד'. שלנו היה שלישי, היה חג ראשון של פסח. 12 בערב על ליל סדר. מה הבעיה פה? ומתי התחלת לספור ספירת העומר? בדיוק לפני שבוע. באיזה יום בשבוע? ראשון. נו. תצלנה שתי אוזניים, בחיי. זה לא פעם ראשונה. אני באתי, זוכר, הייתי בסוכות. בסוכות ראית אותי עם טוניקה אחרת. אני הייתי פה ואמרתי, התחלתי להתפלל ב5. מזה אולי שכחת את זה לגמרי. בסוכות? ב5 עוד היה לילה. לא, 5 בבוקר. הזריחה הייתה מאוחרת. בסוכות אי אפשר היה להתפלל ב5. לא, התפללתי ליד השער, במבוא לשער הלל, התפללתי ב5, התחלתי ב5. כן. עוד היה חושך לגמרי, אפשר היה להתפלל. מה זאת אומרת? יש תאורה. יש הרבה שרידים בתקופת בית שני שמראים שזה האוצרות שהיו בתקופת הבית. אנחנו ממשיכים. لهذا المسيح اللي بيجي ورا الاجانب وادي الجنجر هاي תמיד נכנסים בלי התראה מוקדמת. هذا الصريف الدولي הכל טוב. אין לך, מה יש לחץ? אתה יודע, הקבוצה הראשונה הייתה 50, כמעט שעה פה. למה אתם לחוצים? אתם מקבלים משכורת. אנחנו שומרים על קבוצה אחת. כולם. אתה מתאהב? לא, אני סתם מתעניין מה העניין שלך לצלם פה כל הזמן. למה? כדי שיהיה לי מזכרת, למה לא? אז למה אתה מצלם את השוטרים ולא את עצמך? למה שאני אצלם את עצמי? מיכאל מילר מצלם את עצמו? לא יודע. אה? שאתה עוקב טוב. רק פעמיים, רק 2 שניות ב50 דקות. אבל למה? אני רואה שאתה עוקב טוב. נכון, אני עוקב טוב. אתה פה מטעם איזה עמותה? לא. קצב ביתי זה דבר. גם לכפרה, גם לעבודת השם, אבל גם להודיה.
הקדוש ברוך הוא על כל החסד שעשה איתנו. לפני הזה אנחנו נראה הודיה נדב. לא רק בנים. חברים, רק בבקשה תהיו פה בקבוצה אחת. נכדים להר הבית, נכדים, נכדות. ושנזכה לראות את כולם יחד עם כל בית ישראל. פה דיברנו על מקום המזבח, תכף נראה מקום שאלה יותר. הנה, טיפה קטנה מצד ימין, מזבח חדש בציון אחי. עדי? בוא, תהיה בבקשה. والله ما معلم المروان يجوا وجيات وضربوا كمان למה לא באת? לא, הוא מחמיא. כולם? התקרבתם בזה, תאמין לי שכולם. תמשיכו בבקשה חברים, לא עוצרים פה, ממשיכים. אברהם, לא עוצרים, ממשיכים. אם הספקת, הספקת, לא הספקת. חמרה. ناصر بعد عنك بدران منبوس هذا אפשר ללמוד בקומה שנייה את הכנסת של הרב גורן. בו מתפללים, דיבור. זה אני בסיום. דיבור, דיבור. כל הקריאות מסדר העבודה ממש רגישו את הקטנה זה מול המקום הזה. מה לגבי החלק הזה? מה איתו? זה חלק מהמסלול. זה המסלול. כרגע זה המסלול. למה? זה אף פעם, בקושי מדלגים על זה אף פעם, ורק במצבי חירום, אני מבין לך. למה אתה קובע דברים מהסוג הזה? אני בא, פעמיים בשנה אני בא, בשביל מה לעשות את זה? אם אני מתווכח איתך, כמו שאני מרגיש, בסוף תעכב אותי סליחה. אתה לא מתווכח איתי. זה, כן, כי אני יודע מה יקרה אם אני אתווכח איתך. צלם את זה. היי.
אולי כשנגיע לשם, יום אחד כשנגיע לשם אני אצלם את זה. כמה יופי, לעומר בסדר. היום? שום עומר, יש גבול לבדיחות, בסדר? המסלול מקוצץ, הקבוצה הראשונה הלכה שעה כאן. אבל אתה צריך סבלנות. מה סבלנות? סבלנות. מדינה מזופתת, מה סבלנות? מה זה משנה? עכשיו סבלנות. משנה צריך סבלנות. נראה לי שצריך סבלנות. אתה רוצה לכעוס תכעס, אבל עדיין מתוך סבלנות. תאמיני, כל העניין של שמירת מצוות שהציצית זה ריסון כעסים וכל זה. אז אם אני מרסן את עצמי, אני יכול להרבה יותר, מסוגל להרבה יותר. תראי מה זה. כמה היינו מקושים. תעלה שוב, תהלך להם בזה, תעלה שוב. כן, בלחץ, אחר צהריים יהיה בלחץ וכל זה. סליחה. موضوع هدف مش هذا ما دفعش ولا شيء. ברוך יהיה שהגיע אני יעקב. יצאתי מהר הבית. מה לא? יצאתי מהר הבית. סליחה. אני אומר, אף אחד לא הפריע לך? מישהו אמר לא. זהו. סליחה. אני צריכה הדרכה. בוא תנהלה בשביל. We've been for some 48 minutes here in the Temple Mount. Well, the previous group was, the preceding group was almost an hour in, but and I'll try afternoon to ascend again. We'll see what happens. מה, כאילו לך מלחיצים? להשתפר כל היום, יש פה במקדש, יבקר אותנו כולנו. איפה יהודים, איפה? לא אומר.